ולכן אני ככה לא מספיק מפוקסת. שלום לאמיר רוזנצוויג, יזם טכנולוגיה ומנכ"ל סטארט-אפ AR/VR, ושדן נאסר, מנהלת מחוז צפון במערך המעבדות במכבי שירותי בריאות. ואנחנו פה התכנסנו בכל הנוגע לבדיקות דם שמאוד מאוד כואבות, בעיקר לילדים, ואתם לא פתרתם את זה, נכון? יש איזשהו פתרון באופק. אני מקווה. כן, לגמרי, בדיוק מה שאנחנו. אני צריכה לציין שמכבי שירותי בריאות מאז ומתמיד מובילה בחדשנות ובטכנולוגיות רפואיות. כן, אבל בואי נשאר נצלול לאייטם. מתוך מחויבות, אני צריכה פשוט לעשות את ההקדמה הזאת. מתוך מחויבות לשינוי איכות הטיפול. הנה, את בסדר, אמרת את הכל, אבל בואי ישר נצלול, כי המבזק כבר ממתין לנו, אז כן. אז נעשה את זה מהר ומדויק. אוקיי, אנחנו בעצם AR/VR, אנחנו סטארט-אפ שמפתח הדרכות במציאות מדומה, בעיקר לעולם הרפואה. זה אומר שאנחנו מאמנים רופאים ואחיות שהם רואים הכל. ומאז השביעי, לצערי, אנחנו עבדנו הרבה עם המפונים, ופיתחנו קיט להרגעת ילדים. קיט של 60 תכנים ב4 שפות, שבעצם נכנס ועושה במכבי שמות. זה אומר שהילד והאחות וההורה היום הרבה יותר מרוצים מהבדיקה. זה אומר שהאחות לא מבזבזת 15-20 דקות בשביל להרגיע את הילד, שומר את האנרגיות. מדהים. רגע, בוא שנייה נדבר על המשקפיים האלה, כי אנחנו רואים אותם גם על המסך. אתה רוצה להתנסות? כן, אני אשמח. דמרי, בואו נביא, יש לנו כאן דוגמן משקפיים. זה לא דוקר בסוף. יש תנועה, בטח שיש תנועה. רגע, אז בוא, אני יכולה לתת את זה לדמרי? החוויה הופכת להיות חווייתית, שמחה ורגועה, מאשר תסכול. בוא, נעביר לו את זה פשוט באולפן. מותשים שכנוע הילד לעשות את נשים לו את זה, אבל כן, שיכול לבחור חוויה. דמרי, תתכונן לבדיקת דם, בבקשה. דרך אגב, ממש לא מפחד ממחטים, זה אפילו קצת נחמד. כדאי שאני אפילו לפני, לא בטוח שזה... הנה, רגע, אז תסביר לנו, שמים את זה לילדים, ואז מה? שמים את זה לילדים, וזה הסחת דעת בצורה מלאה. מה, זה סרטונים? מה אתה רואה שם, דמרי? אני רואה עכשיו כזה חדר מאוד מרגיע, נחמד. צריך להפעיל את זה, אבל בעיקרון הם רואים 60 חוויות, הם מדברים עם דוב, הם משחקים עם סנאי, הם עובדים עם... אגב, זה טוב גם למשפטנים בבג"ץ, כן? זה עוזר גם שם. ככה אתה חושב שאתה בבית משפט. להביא את זה לאחיות שימצאו וריד, אני חושבת שזה יכול להיות מדהים. גם זה אנחנו עושים. חווינו הרבה תסכולים עם ילדים לאורך שנים בשכנוע, בדיקה, וההורים היו יוצאים אחרי שעה של שכנוע והילד לא עשה את הבדיקה. זה פיילוט עכשיו? אני הייתי עכשיו מעמד במעבדה, לא ראיתי את זה. לא, זה עכשיו... ממש חדש, תודה באמת לחדשנות מכבי, שדאגה להכניס את זה, וזה נכנס כבר ל... שדן, כמה ילדים כבר השתמשו במשקפיים האלה? אנחנו בערך מדברים על 20, יותר מ-30 ילד כבר חוו את החוויה הזאת. שבוע שעבר היה לנו חוויה של ילד 6 חודשים, מזה לא עשה בדיקות דם, ובעקבות הטכנולוגיה הזאת, אח שלו עשה אותה, ופתאום התיישב בעמדה ואמר, אני גם רוצה. שמה, זה מסיח את הדעת מהסיפור של בדיקות הדם? לגמרי, אם אתם רואים את הסרטונים שבינתיים רצים ברקע, אז הילד בכלל בעולם שלו מדבר עם דוב, משחק עם סנאי, לא מרגיש את הבדיקה בכלל. כמו שאמרנו, במקום רבע שעה שמרגיעים אותו, פתאום 2-3 דקות כל הבדיקה, ההורה יותר מרוצה, הילד מבקש לחזור למרפאה, אז זה עולם אחר, גם מבחינת ההרגשה, גם מבחינת החיוב, זה במקום מאוד באמת לצאת עם כיף, חוויה וחיוך. למה הורדת את המשקפיים? לא נהנית? לא נהניתי, מיציתי את למה אתם חייבים, עושים בדיקות דם או ב-6 בבוקר או כלום? למה באמת 6 בבוקר? אין לו רכב עכשיו, הוא לא יכול להגיע. רגע, אני במכבי. 6 עד 9:30. נכון, עד 10, אפילו 11 יש לנו מקומות. בטח. ויש מעבדות הערב במכבי. באמת? אפשר גם להביא את זה לרופא שיניים, דווקא רפואת שיניים זה... לכם אני אקח לחוויה לשחות עם דולפינים. אפשר לבחור סרטים? כן. לגמרי, מה היית בוחרת, ליאור? וואו, דולפינים. דולפינים. האמת, האחיות תמיד אנחנו... אגב, היא לא חוויה רק לילדים, היא למבוגרים כאחד, ואנחנו התנסינו עם כמה מבוגרים. אנחנו עשינו על זה הרבה בדיקות, זה מוריד סדציה, זה מוריד... זה גם טוב למי שגנבו לו את הרכב וראה את הסרטון של השב"כ. זה אנחנו נבדוק אחר כך. של מברשות שיניים. כל פעם שאני יורד לחניון אני בחרדות. מדים של אז אנחנו ניקח אותך רגע, בואו נשמע את פרופסור אשר. רואים מדים של אחות, נכנס לחדר, לא שעומדים לעשות משהו, הלחץ דם עולה. הלחץ דם שלו עולה, מהבגדים של האחות. אכן, כי יש לו טראומה, חוויה, משהו שעולה משם. הטכנולוגיה הזאת כבר פרוסה בכל רחבי הארץ במכבי, בשירותי המעבדה. אז כל מי שרוצה פשוט יכול לבקש את המשקפיים? לא צריך להזמין מראש? אנחנו גם מציעים אותם ומזמינים אותם להתנסות בחוויה, הילדים בעיקר הם מתנפלים על זה. הבעיה שזה עד גיל 18, מה איתנו? אמרנו, 18 פלוס. הילדים כבר מבקשים את זה, הם יודעים, והם מאוד שמחים. את אומרת שהילדים מבקשים את זה, אבל רק 30 ילדים השתמשו זה ממש חדש, אנחנו מקבלים כל בוקר כבר תמונות מהשטח. לא הבנתם כאן לעודד את זה.
הם כאן לעודד כן, את השימוש בזה. אפילו בהטמעה חשבנו שהילד, כאילו הטכנולוגיה מאוד פשוטה לתפעול. בהטמעה הילד רק לקח את המשקף והוא התחיל להתנהל איתו, אנחנו לא נגענו ולא אני כבר רואה את הלחץ על הדרכנו. מכבי, תוך שנה, פתאום כל אלה שרשומים במכבי, פתאום בדיקות הדם, כמויות עולות. הילדים מבקשים לעשות בדיקות בדיקות דם מיותרות. בשביל החוויה. בדיקות מיותרות. כן. באמת, גם אנחנו, כל מרכז או ארגון שצריך איזה טיפול בילד או ויסות רגשי, מוזמן לפנות אלינו ל-ARVR, באתר ARVR.co.il, ובכלל, אנחנו מאוד מודים לחדשנות מכבי שלקחה את זה קדימה בכל הכוח, הכניסה את זה למעבדות, אנחנו רואים את זה בשטח, אנחנו עובדים עם הרבה ארגונים ולוקחים את זה קדימה בכלל. יפה. עוד משהו חשוב במשפט, מאז השביעי, לצערי במהלך הלחימה איבדנו עובד, את מתן עזר, זיכרונו לברכה, ועשינו הנצחה לו ולחיילים במציאות מדומה, נופלי השביעי והנובה, ומחר בבית יד לבנים, בשיתוף עיריית רמת גן ומשפחה של עידו פרץ, זיכרונו לברכה, יהיה תערוכה וגלריה מ-6 בערב, אנחנו נראה שם גם את ה-VR, אז מוזמנים. תודה רבה גם על השיתוף הזה, אמיר רוזנצוויג ושדן נאסר, תודה רבה לשניכם. תודה רבה. ויאללה, חברים, לכו להתפנק בבדיקות דם. שירה, אתם...